תראו, האמת שעל דבר כל כך טריוויאלי, פשוט והגיוני, שאתה צריך לעלות ולנאום בפודיום הזה ולהסביר למה, זה פשוט מטריף את דעתי. ההצעה הזאת הייתה אמורה לעלות שבוע שעבר. אתם יודעים למה היא לא עלתה? כי שר הביטחון עוד לא הכין תשובה. מי הולך לענות על התשובה היום? שר הביטחון. עכשיו תסבירו לי, מי אמון על לוחמי האש במדינת ישראל? שר לביטחון פנים. מי אמור על המשטרה? שר לביטחון, סליחה, לאומי. אבל אני מתנצל ששכחתי, מזל שהוא לא פה. מי אמון על השב"ס? שר לביטחון לאומי. מי מחליט אם הם נמצאים? השר הביטחון. בתוך הפוליטיקה הזאת והבירוקרטיה הזאת אנחנו צריכים ליפול ולנהל דיון? זה לא אמור לעלות לדיון בכלל. זה דבר שהוא סביר, נורמלי, טריוויאלי. האנשים האלה לוחמים בדיוק כמו שוטרים, בדיוק כמו אנשי שב"ס, כמו שאמרו קודם, בדיוק כמו חיילים, אין שום סיבה אחרת. עכשיו גוררים רגליים כי השר הביטחון, ואני לא מצליח להבין, יש איזושהי פרה קדושה שקוראים לה משרד הביטחון, והיא אמורה להחליט על כל שאר המשרדים, מי נכלל ומי לא נכלל. נשמע למישהו כאן הגיוני? זה הרי דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת, אין לזה הצדקה. ובסוף אנחנו צריכים להסתכל בעיניים לאותם אנשים ולאותם משפחות ולאותם לוחמים ולהסביר להם שיש בירוקרטיה של החלטת ממשלה שמי שאמור להחליט על זה זה שר הביטחון. אני מצטרף לבקשה של עודד. כולנו, קואליציה ואופוזיציה, ובפוליטיקה הזאת נצטרך להתמודד מול הפוליטיקה הזאת, הפנים-משרדית והבירוקרטית הזאת, להעביר את הדבר הזה לוועדה לביטחון לאומי ולקבל את ההחלטה המוצדקת, המוסרית, הברורה. אני רוצה